ספינת הדגל, הייתי אומר, הפרויקט המשמעותי ביותר מבחינה סביבתית ומבחינה תשתיתית, זה הקמת בריכות העידוי המפעליות, שיחליפו את הבריכות המועצתיות, הקמת הבריכות חיבה, להקים פרויקט נוסף, זה קווי ההולכה, עם בריכות מיוחדות שתכננו לכך, כך שנוכל עם סנסורים מיוחדים לדעת בכל מקרה שישנה דליפה במערכות שלא תגיע למטאום. בבריכות שהיו בעבר, ששוקמו, כמו שציין ראש המועצה, הדבר הייחודי שחשוב לציין פה זה שזו קרקע שלדיראון עולם לא ניתן יהיה לעשות בה שום דבר. והדבר היחידי שאנחנו חשבנו שיהיה נכון לעשות בו זה מערכת של פאנלים לייצור אנרגיה מתחדשת בטכניקה של פוטו-וולטאים. אני מקווה שהנושא של התעריף לא יהווה מכשול, ואם נעבור את זה בשלום, אנחנו בתחילת השנה נראה את התחלת העבודות בהקמת הפרויקט הזה, שעלותו נעמדת ב-400 מיליון שקל. הגז הוא מהווה אנרגיה נקייה. יש פה צרכני אנרגיה רבים ברמת חובב. חשוב לזכור שהתעשיות מהגדולות ביותר בארץ קיימות ברמת חובב, חברות בינלאומיות. טבע-טק, שזה המפעל הגדול ביותר של קונצרן טבע, כמובן תרכובות ברום מקבוצת חיל, מקבוצת החברה לישראל, ומכתשים הגן. אלה חברות שהם צרכני אנרגיה גדולים. אנחנו האזור, הפארק התעשייה הראשון בארץ שיש לנו כבר את הנקודה של ה-PRMS, של לחץ גבוה שנמצא פה. בסופו של תהליך, בעוד תקופה לא ארוכה, כל המפעלים יהיו עם אופציה לחיבור של הגז, מתנהלים מסעים ומתנים בין המפעלים לחברת נתיבי גז על מנת לחבר את המפעלים האלה, וזה כמובן יביא לחיסכון משמעותי בהוצאות התפעול. במפעל מכתשים הולכת ומוקמת לתחנת כוח שלב הראשון ל-50 מגה, ואחר כך תגיע ל-120 מגה, שתשרת את מפעל מכתשים, מפעל הברום ואת השאר לרשות החשמל. גם יש לנו מסוף מטענים של רכבת ישראל שנכנס עד לתוך אזור התעשייה, זה דבר ייחודי. המסוף מטענים הזה משמש להבאת חומרי גלם מהעולם, בעיקר מנמל אשדוד, לרמת חובב, והוצאת תוצרים או תוצרת מוגמרת גם כן לנמל אשדוד לשיווק לאירופה ולשאר מדינות העולם. זו כבר סינרגיה ייחודית. זאת אומרת שאני לא צריך להביא לפה תשתיות ייחודיות, כיוון שהתשתיות קיימות. בנוסף לזה יש לנו מפעל מקסימה, שהוא מפעל ייצור הגזים הגדול ביותר בארץ. המפעל הזה יודע לייצר חנקן, חמצן, ארגון ושאר גזים ייחודיים. והדבר הייחודי ברמת חובב זה שהגזים האלה מובלים בצנרת לתוך המפעלים. זה אומר שאני לא צריך פה להשקיע במחליות, אני חוסך גם בשינוע, וכמובן מצמצם גם את הפוטנציאל והסכנות לאירועי חומרים מסוכנים.